You sit down. Sit down. Go ahead. We're going to sing to Noah. Go ahead. Go ahead. You can sit. Oh, it's half on the mat. Go ahead, sweetie. Ready? Hayom yom uledet, hayom yom uledet, hayom yom uledet לנועה. אבא, continue? כן. כפיים, כפיים, דיוויד, מה קורה? ייי, מזל טוב, ייי, מזל טוב. מזל טוב לנועה, מזל טוב לנועה. תשאלי אותה בת כמה היא. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Noah. Happy birthday to you. Yay! אתה רוצה משהו להגיד לנועה, דיוויד? אולי תגיד לה משהו. איפה אור? דיוויד, איפה האור? איפה? איפה אור? איפה האור? זה אבא? ותגיד אור. אור. זה נועה? תגידו נועה. דיוויד, תגיד נועה. אמי, תגידי נועה. הם עוד לא יודעים. אמי, תגידי דבא. דבא? תגידי אבא. תודה.